שלום לכם, ריסאונד, פודקאסט שעוסק במוזיקה, בכל התחומים של המוזיקה, לא רק בהלחנה, לא רק ביצירה, אלא עם כל מה שמסביב. והיום אני מדבר עם חמי רודנר, שלום לך. שלום דני, ידידי. אחלה אורח, כן, כן, אנחנו גם פחות או יותר מאותו אזור של, אותו אזור חיוג מבחינת הגיל, ולכן אנחנו גם, אני מוכרח להודות שאנשים כמוך, ואנשים כמו ארקדי וכמו משינה, אני מרגיש טוב שהם פה, כי אני קשור אליהם. מבחינת הגיל, הם גדלים לידי, ואני שומע את המוזיקה, ואני מרגיש שזה עדיין עובד, שעדיין חי, משהו מהרוק של פעם עדיין חי בגדול. ואני רוצה לדבר איתך היום על השראה, המילה הזאת, הגדולה הזאת, כן. שהיא בעצם רגע אלוהי, שאתה מודע לו כשהוא מגיע, או שבדיעבד? ככל שהזמן עובר, אני יותר ויותר מבין, יותר ממסגר את הרגע הזה. ואז אתה אומר על עצמי, אוקיי, בוא נמשיך, כי יש לי את הרגע הזה, עכשיו בוא ננצל אותו, ממש במודע. לפעמים אני גם נלחם בו, ואני אומר, למה עכשיו? עזוב אותי. כי לפעמים המוזיקה מגיעה לא ברגעים שמתאימים. ממש לא. עכשיו, אתה הולך לעבוד בעצם, זה כמו עבודה. אתה יוצא כמה בבוקר, אתה מחזיק את הגיטרה, או שאתה הולך לאולפן, כי לאנשים מהצד זה נדמה כאילו זה חיים כיפים, יש רק את ההשראה ואת המוזיקה זאת עבודה, זה לא מגיע סתם. זה ברור כשאתה מחליט, קורא לעצמך אומן, אתה מבין שרוב מה שאתה הולך לעשות זה לעבוד. כמו בכל עבודה, לא כמו בכל עבודה אחרת, אבל בהחלט זאת עבודה עם זמנים משלה, וחוקים משלה, וקשיים משלה, וכמובן דברים נהדרים משלה. והתמדה, צריך להתמיד, זאת אומרת, זה לא... זה אחד הדברים שהם, בעיקר בישראל, לטוב ולרע, אין לך את היכולת פשוט לנוח על איזשהו זרי דפנה, יש לך זרי קוצים, שאתה פשוט מפרפר עליהם כל הזמן, אבל יש בזה גם משהו טוב, שאני היום, שוב, בדיעבד, אני רואה כיצד הרבה מהדור שלנו באמריקה, מעבר לים, הם פשוט לא איתנו היום. נכון. הרבה מאוד. אנחנו, ממש ילידי 64, 65. הם לא איתנו כי הם לא הצליחו... לחיות. אתה מדבר על לחיות באמת. לא, במלוא המשמעות. במלוא המשמעות. תשמע, זה שפה אתה כל הזמן צריך להיות ערני וחד, וקצת כמו בגלל הג'ונגל שאנחנו חיים בו. יש בזה דברים שהם לא... אמנם אתה עסוק בהישרדות, שזה דבר קשה מאוד, אבל זה גם חיוני. זאת אומרת, אתה לא אומר לעצמך, למה לא נולדתי במקום יותר רגוע, הייתי עושה רק מוזיקה כל היום מול האגם. תשמע, דני, הדבר הכי טוב בארץ ישראל שלנו, במקצוע שלנו, שאתה חוזר כל לילה לישון במיטה שלך. אתה פשוט לא מבין כמה שזה... לא בבתי מלון. זה נורא. אתה אומר, כן, אתה אומר שהגודלו, במקרה שלנו, הקוטן, עושה את זה יותר... אבל אף פעם לא היה לך את העניין הזה של, וואי, זה מפריע לי ליצור כל הרעש הזה פה. למה אני לא כמו האומנים האלה שמסתגרים עכשיו חודשיים? אז בוא ניתן לך דוגמה. לרוב האמנים באזורי החיוג שלנו, נקרא לזה רוק, אוקיי? יש להם את העשור שלהם. פחות או יותר. נכון. עשור, לא משנה אם קוראים להם ביטלס, או קוראים להם דיוויד בואי, או קוראים להם חמי רודנר. כן. ובעשור הזה זה העשור שאתה עדיין רעב בו. רוב הזמן אין לך את הטירה עם האולפן, עם ה-48 ערוצים, קונסולה מטורפת. לא. את המוזיקה הנהדרת שלך אתה עוצר הרבה פעמים מתוך תנאים של לחץ, גם לחץ של זמן ולחץ של כלכלה ודברים כאלה. דווקא החיבור להישרדותיות הזאת, יש בזה משהו שהוא עושה טוב לאומנות. אתה מזהה יצירות שלך, דברים שכתבת, שעשית גם לבד, גם עם איפה ילד ועוד דברים, שאתה אומר, וואלה, התקופה היא הייתה תקופה מאוד מסוימת, ולכן הקטעים האלה יצאו,
כי הייתי בלחץ מסוים, או הייתי במין שנטי מסוים. אתה מזהה את התקופה עם המוזיקה שאתה... אף פעם לא יצרתי את היצירות שלי בתנאים של נוחות. לא נוחות חומרית ולא רווחה נפשית. או תחליף. כן, כן, אני מבין, ברור. זאת אומרת, למעשה, רק שכואב לי, אני מתחיל את הצעקה. זהו, שפעם אמרו שרק אנשים עם הגב אל הקיר מסוגלים להוציא את היצירות הטובות. זאת אומרת, אתה לא מאמין בבן אדם שיושב בנוחות, לא שלא מאמין, שיוצר מתוך נוחות. אין פה, תראה, אין פה, להכיל כאן חוקים זה קצת כוללני, אבל אני לא חושב שנוחות היא מחמיאה ליצירה. אני יכול להגיד לך מעבר לזה. האלבום הראשון של איפה הילד, הדבר הראשון שאני הוצאתי לאור בחיים, הוא יצא כאשר אני הייתי בן 29. ואם תחשוב על זה... זה לא גיל... לא, אז תחשוב על שכל החבר'ה מהדור שלי, מה שנקרא, אם זה אסף אמדורסקי או מאור כהן או אביב גפן, יאלי סובל, הם צעירים ממני בעשור. בעשור, נכון, אוקיי, נכון. זאת אומרת, הם היו בני 18-20, אני הייתי כבר בואכה 30, ואני בצורה מודעת, אני אמרתי זה, כי או תמות או תחיה נפשי מהדבר הזה. או שזה יהרוג אותי. כי אין אפשרות להימלט מזה. לא רציתי בכלל שתהיה לי אופציה של ללכת, לומר, ללמוד באוניברסיטה, זה... היית אינטואיט מההתחלה. זה ממש ככה, בפנאטיות. והדיבורים של ממה תחיה חם, ממה תעשה, אתה לא... בחייאת, תמצא עבודה נורמלית. אז זהו, שלמזלי אני נולדתי בקיבוץ. ולמזלי הטוב ולמזלי הרע. זה שאתה נולד בקיבוץ, דבר אחד, להורים שלך לא יכולים להוריש לך שום דבר חומרי, בשביל שאחרי זה הם יבואו אליך באיזשהן טענות. זהו זה. עכשיו, והדבר הזה של חמי מגיע מגבעת ברנר, בשנת 93, מגיע יובל שפריר, שהוא לדעתי באזור של הגיל שלנו, לדעתי הוא... אולי מבוגר ממני ב4 שנים. הוא מבוגר ממני בשנה, אז כן, ממך אולי ב3 שנים. מגיע יובל שפריר שהוא כבר היה קודם עם פורטיס לדעתי, כבר ניגן קצת, אבל לא מפיק 30 שנה יותר מבוגר ממך, משהו ממש בדור שלך. לא סתם שהוא היה בדור שלי, הוא גם לא היה מפיק, זאת אומרת... והוא בא אליכם, הוא מקבל 4 צעירים, שבאותו רגע מה היה להם ביד? היה להם דמוים בקסטות? כן, מה שנקרא הקלטה בטייפ 4 ערוצים, 4-track, כן. של זמננו. בדיוק. ועם כמה הופעות במיילג', אפילו מצטבר איזה 30 הופעות. כבר היו איזה 30 הופעות לפני. כן. וכשאתם ניגשים לאולפן ואתה רואה מסביבך, זה גם היה תור הזהב של הרוק'נ'רול, אומרים תחילת שנות ה-90, בהיסטוריה זה תמיד נחשב התור של המוזיקת הרוק'נ'רול, אתה, כמו שאתה אומר, מוניקה סקס יצאו, אז באותה תקופה, מנתה שהיו קצת מוקדם יותר, איזה 2-3 מוקדם יותר, ואתה מסתכל מסביבך ואתה אומר, אני חלק ממשהו שקורה עכשיו, אתה מרגיש את ה... חד משמעית, אנחנו חשנו שאנחנו חלק מסצנה. ואני חושב שבעניין הזה, לסצנה, ולא רק בתל אביב, אלא בהרבה ערים אחרות בעולם, יש את הכוח שלה. רובנו היינו מהגרים, שיגרו לתל אביב מהפריפריה. התל אביבים עצמם היו סוג של נסיכים בעינינו. משינה זה רמת השרון. משינה, כן, הם תל אביבים. כן, אתה קיבוצניק. אבל לא משנה, כנסיית השכל מסדרות, וקספר מחולון, שאז חולון הייתה הרבה יותר לפריפריה. נכון. ערן צור ונטשות מהקריות, והרבה אנשים, לא רק אנשים שעשו מוזיקה, גם הרבה אנשים שאחרי זה השתלבו בעולם העיתונות והתקשורת והתיאטרון והדרמה, הקולנוע, תמיד הגירה כזאת של הדור שלנו לתל אביב. לעיר הגדולה. כולנו התרכזנו לשני ברים במרחק של בלוק אחד מהשני. מה זה היה? המדבר והגלולה. המדבר ברחוב בלפור, שאני עבדתי שם, והגלולה ברחוב ברנר. ובסצנה עצמה, דיברנו על השראה, בסצנה יש הרבה מאוד השראה, הרבה מאוד עניין של גם
אתה מסתכל כל הזמן מעבר לכתף, לראות מה אסף אמדורסקי רוקח שם, ומה אביב גפן עושה. יש סיפור ידוע על מקארטני ובריין ווילסון מהביץ' בויס, שבריסון זה בצד השני של האוקיינוס, והוא שמע את ראבר סול של הביטלס באותה תקופה, ומקארטני שמע את פט סאונדס, וכל אחד מהם מספר מכיוונו, שאומר לעצמו, אופה, זה אני צריך פה לעשות פה משהו לאתגר. שם כבר עושים משהו שהוא מעבר, וכל אחד חשב על השני, שזה לא קנאה, אלא הוא מייצר פה משהו שאני צריך עכשיו. זאת מה שנקרא בעברית קנאת סופרים. כן, אבל זהו, מילה זאת היא מילה... לא, אין בה את החמיצות והגועל שלה. של קנאה רגילה. באמת תחרותיות. תחרותיות, זה תמיד חשוב. שהיא מאוד מאוד מאוד, וזה אגב שדיברנו בתחילת השיחה, על אותו, על הנוחות, אחרי זה שהם אומרים, כל אחד קונה להם את הטירה, כל אחד קונה לעצמו את הטירה שלו, וכבר הוא מנתק קשר. כאן היינו, לפני שהאלבומים שלנו יצאו, היינו גם מנגנים אחד עם השני כל הזמן, אסף אמדורסקי וירמי קפלן, ואנחנו, הכל היה משהו מאוד מאוד מולקולות, שכל הזמן מתחברות ונפרדות, וזה היה מאוד מאוד מעורר השראה. עכשיו, יוצא האלבום הראשון שלכם, וחברת התקליטים מתלהבת, זה אלבום שהוציא לפחות להיט אחד או שניים בתור התחלה, ושנה אחר כך, פרץ היצירה ממשיך, ואתם מוצאים את האלבום השני. נכון. שדים, נכון? נכון. ובפרק זמן הזה, בין האלבום הראשון לשני, השיחות עם חברת התקליטים ועם אנשים שממנים, הם שיחות של חבר'ה. אנחנו נכנסים, אנחנו נותנים לכם עוד אלבום כזה, אתם תעופו, או שיש חששות מהתסמונת האלבום השני אחרי ה... תראה, קודם כל, השוני בין האלבום הראשון לאלבום השני זה קצת כמו מי שיש לו ילדים, מכיר את השוני בין הראשון לשני מצטרף, כי יש בזה... האלבום הראשון זה לפני שאתה אוכל מעץ הדעת. אין לך מושג בכלל מה האימפקט של זה. יש לך תקוות, יש לך ציפיות כמוסות, אבל אין לך מושג מה הקיום שלו בעולם הפיזי. מי מקשיב לזה, איך מקשיב לזה. אני זוכר שהופענו, אחת ההופעות הראשונות שקנו אותנו בכסף בכפר סבא, וזה היה בקולנוע עמל בכפר סבא, מול איזה בית ספר, י"א, י"ב, בחורף, ופתאום ראיתי ילדים רוקדים פוגו. פוגו, כן. כן, אתה זוכר, ריקוד אלים כזה של... כן. לא היה לי מושג שככה השירים שלי יחוו. זה היה לי מאוד מאוד מוזר, אני מזכיר לך שהייתי כבר בן 29. ואין לך מושג וזה נפלא. מתי אתה מבין? ואז אתה מתחיל לראות מה זה באמת, מה המשמעות של זה בעולם הפיזי. כלומר, מה קורה ברדיו. נכון? דבר ראשון. איך קהל מגיב, איזה קהל מגיב, כמה קהל קונה, אני זוכר שהיינו כל שבוע, כמה מחר, ככה. ולאלבום השני אתה ניגש מתוך, שאתה כבר הרבה יותר חכם, אבל אתה גם, יש בך היסוסים וחששות. כי היה את האלבום הראשון שהיה מצוין, ואתה צריך טוטופית עכשיו. ומה שאני אומר חד משמעית, שהאלבום השני של איפה הילד הוא אלבום נורא נורא חשוב. מישהו שומע אותי, מישהו שומע אותי, כי הוא הוכיח המשכיות, ולמזלנו הרב יש בו שני להיטים גדולים, ותודה לאל על הלהיטים. להיטים זה הדבר הכי חשוב במוזיקה הזאת, שאף אחד לא יגיד לך אחרת. אבל דווקא באלבום הזה הוא בעליל הרבה פחות הדוק מאשר זמן סוכר, גם הוא נמשך הרבה אותו זמן, יש פה ביטוי לעוד שני סולנים וכותבים, וזאת הייתה הדרך שלנו לעקוף את המשוכה הזאת, בעצם לעשות משהו שהוא שונה לחלוטין, הוא הרבה יותר
מרובה סגנונות, פרום קצת. וחברת התקליטים שומעת את הדמוים האלה, ולאן הכיוון הזה הולך? והיא איתכם? תראה, בזמן ההוא אנחנו היינו אותה תרנגולת שמטילה ביצי זהב, ולכן גם קולנו, סלש קולי, מאוד מאוד נשמע, מה גם שחברת תקליטים זה חיים שמש, הוא חבר, ואיש יש לו זכויות רבות במוזיקה הישראלית, והוא זרם איתנו. בעצם משבר האלבום השני שלנו הגיע באלבום השלישי. תל אביב מתנמנמת בחור לשפת הים התיכון עצלה. אם כבר מדברים... מה זה, מסעותיי עם עצמי? מסעותיי עם עצמי, ששם כבר עדרנו את האדמה הזאת קצת יותר מדי, הוא גם יצא שנה בדיוק אחרי. 95. איפה היה הוצאנו? זמן סוכר 93, שדים 94, מסעותיים את עצמי 95, ואיפה הילד הרביעי 96. זאת אומרת, נתתם פה... ועל זה בעצם מתבסס כל הווליום, כל הקורפוס של השירים הגדול של איפה הילד, מתבסס על 4 אלבומים שיצאו ב4 שנים, ואני מה זה מבסוט מזה. עכשיו, אתה יודע למה? כי הייתה לנו אנרגיה. ובאמת, תאר לקיום של העשור שלך. אתה יודע שיש לך את העשור. זאת אומרת, אתה יודע שיש לזה זמן קצוב לאנרגיות האלה? נכון, זה איכשהו. השירים הגדולים שאתה כותב, הם יוצאים לך בין 23 ל-33. ואתה מדבר על האומנים הכי גדולים. אתה מדבר גם על בואי. דויד בואי, מי כאילו, בוא נאמר, מהנקי דורי ועד Let's Dance. זה עשור. נכון. 12, פחות או יותר. נכון. איך שלא תראה את זה, גם הביטלס, מ-62... הביטלס בכלל היו קיימים 7-8 שנים, זהו. ולא, מבחינת הקלטות, אוקיי? מ-62 ועד אלבומי הסולו, עד 73. אתה מדבר גם על אלבומי הסולו. כל אלבומי הסולו. זה למה יש לזה הרבה מאוד סיבות, זה קשור לטין ספיריט, וכן יש אנשים שהתעלו על הדבר הזה, שעברו את השיט, ואחרי זה אתה עובר שיט לא נורמלי. איפה שאלות, כל אחד. שיט שכולל מה? את הירידה מהאולימפוס? ירידה, ופתאום יורדים עליך, ואתה יורד על עצמך, ואתה לא יודע מי אתה, ומה אתה, ולמה אתה, וזה פוגע. וזה לא משנה כאילו. ואז, אוקיי? ואז כאשר אתה מבין שבעצם, אם אתה שורד את זה, אתה שם. אתה שם. אתה שם. זה ומה, כי אתה שרדת מבחינתי. יכול להיות שתגידי שמבחינתך לא, אבל מבחינתי כמאזין, אתה הרבה יותר משורד, כי גם התפתחת, הלכת לכיוונים... לגמרי, כי זה באמת היה אחד הדברים. כשהיה את הנקודה ההיא שאתה מדבר עליה של הירידה מהאולימפוס, בדיעבד, מה הרים אותך בחזרה? חוסן נפשי? מה שהרים אותי בחזרה זה... חד משמעית משברים. הייתי צריך את השיר הנהדר של מאיר אריאל, נשל הנחש. יש באומנות באמת העניין שאתה מדי פעם צריך בשלי בלי כל חשש, תרבות של דור אשר יבש. זאת אומרת, אני ב-99, בסך הכל 6 שנים אחרי שיצא זמן סוכר, איפה הילד התפרקה. לא בטריקת דלתות, אבל התפרקה. כן. הניסויים הראשונים שלי התפרקו. ואז הייתי מספיק כבר במשבר מספיק גדול בשביל ליצור את גאולה. גאולה, גאולה, להשקיע אותי עכשיו נשמה, לשיר בין מילים אל מים חיים, גאולה. הבנתי. זאת אומרת, אתה אומר אם לא הייתה התקופה הזאת עם המשברים, משהו אחר היה יוצא, אבל לא זה. לא, זה גם, אתה יודע, בת זוגי, יולי, אומרת לי, אתה תמיד חייב
לביים איזשהו משבר בשביל לעשות משהו. זאת אומרת, אתה אומר לא תמיד זה בא טבעי, לפעמים צריך לייצר אותו קצת. אבל אפשר קצת לתת לו דחיפה קלה. לתת לו דחיפה קלה. עכשיו, אני רוצה לחזור לזמן הזה שאמרת שבאלבום השלישי כבר 2 יוצרים נוספים נכנסו. באלבום השני, בשדים. באלבום השני. כן. ואני אלך על הלהקות הגדולות, וכמובן הביטלס עם הסיפור הכי ידוע בעולם, לנון ומקארטני, וכל אחד קינה בשני, הוא הביא 3 שירים, אני צריך להביא 4. והייתה, היום כשאנחנו מבוגרים, אנחנו יכולים להביא, יש לנו תובנות יותר נכונות על התקופה ההיא, אבל אז אמרתי לי, בונה, איך דברים כאלה? הרי זה נובע משנאה, הוא קנה בו, זה שונא אותו כי הוא הביא את יוקו. איך הם בכלל מסוגלים לעבוד ביחד? הרי הכל שלילי. אז אני אגיד לך כזה דבר. אני לא יודע אם ראית את Get Back. כן. אני לא חושב אם יש שם דבר אחד שאין שם זאת שנאה. ההבחנה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. למרות שאת יוקו אונו מעבר למתח, ממש לא... אבל יש שם את הקטע הזה שמקארטני מג'מג'ם איתה, נכון. מין קטע פאנקי כזה על הטופים וזה, זאת אומרת, גם כל העניין, באמת יש את העניין של פתאום יש לך את הבת זוג, זה מיתולוגיה של רוק'נ'רול, אבל אני חושב שאם הייתי מסכם את כל 9 השעות האלה, זה דווקא, אם יש שם דבר אחד, זה מדבר על חברות. עכשיו... זאת אומרת, למרות כל אתה רואה את זה, זאת אומרת, אתה רואה את המתחים, ואתה רואה כמה שהם נחזים אחד בשני, ואתה גם רואה עד כמה שזה כבר לא, זה כמעט כבר לא מחזיק. היה רגע אחד שהוא, אצלי הוא רגע מכונן, אני חושב שאצל הרבה מעריצים של הביטלס, שאריסון אומר למקארטני, תגיד לי מה לנגן ואני אנגן. כן, אני כן. אעשה. וזה קטע כל כך מייאש, אתה אומר, הבן אדם מבטל את עצמו, רק בוא נגמור עם זה כבר, רק הוא לא מבטל את עצמו, זה סתם פאסיב אגרסיב. זה... לא קלעת, אתה לא... זה לא משהו אחר. מה קורה כשאחד כמו אריסון אומר לשניים כאלה כמו לנו, ומקרה שכבר יושבים וכותבים, אני גם, יש לי משהו קטן. האם באותו רגע היחס של השניים האלה הוא מזלזל? או שאומרים, טוב, צריך לתת לו לשיר? אני לא חושב. הריסון, ההתפתחות שלו כסונגרייטר, גם בגלל שהוא צעיר יותר, היא בשנתיים דילי. זאת אומרת, הוא התחיל להביא באמת את מה שהם הביאו בפליז פליז מי, הוא התחיל להביא בריבולבר. כן. פחות או יותר. או בראבל סול. כי אתה אומר, בגילאים האלה זה מאוד חשוב. If I needed someone, זה פתאום If I needed someone. זה פתאום שם, אז הכל אצלו, וגם המאסטרפיס שלו, בא אחרי הביטלס. כן, טוב, All Things Must Pass. וזה נכון, אבל אני חושב על זה דווקא אני חושב שהביטלס, הם משהו שהוא נורא נורא ייחודי, שהוא כמעט אין מודלים כאלה ברוק. הרי בדרך כלל ברוק, מה זה המודל ברוק? יש לך את המיק ג'אגר או את רוברט פלנט. הסולן. מולם, יש לך את הכית ריצ'רדס או את ג'ימי פייג', כן. שהם כאילו כל התחרות תרנגולים האלה, זה ביניהם יש את הסולן המובהק, את הגיטריסט. ושל הביטלס זה לא היה. הביטלס, הם נותנים לנו אופציה שאם אני חושב על משהו דומה, זה דווקא כאן בישראל זאת כברת באיזשהו מקום. נכון, חשבתי על סופר טרמפ, אבל זה לא ברמות... אבל זה לא באותה רמות כברת, שהם כן ברמות ביטלס בעיניי. הקול הייחודי בתוך האנסמבל, זה משהו שהוא כמעט, זה אחד הדברים המעניינים בביטלס, שהם מודל שכמעט לא המשיכו אותו ברוק'נ'רול. כן, אתה מבין של שני סולנים. של 4 סולנים. כן, 4 אנשים עם קול, עם סגנון, ועם משהו שהוא גם מאוד מיוחד ביחד ובלחוד. עכשיו, בהתמדה הזאת, אני זוכר, בתקופה היה את בריין אפסטיין, עד שהוא, לא יודע אם הוא התאבד, נפטר, עד שהוא הלך, הוא זה שניהל את העסק, הוא זה ששם את ג'ון לנון יחסית יותר בפרונט, ומקארטני ואריסון היה שרים על אותו מיקרופון, גם מקארטני היה שר, אבל לנון היה כאילו, וכשהוא הלך, הכל שם טיפה התערבב. מה קורה להרכב כשבן אדם כל כך משמעותי בקריירה שלהם הולך? אני חושב שאם בריין אפסטיין לא היה עוזב את העולם, אז לא היה לנו את סארג'נט פפר ואת המג'יקל מיסטרי טור. אולי, זאת אומרת, בעצם הוא עזב אותם ברגע שכבר הוא חלק מהסיבות אולי, שהוא לא היה לו כבר מה לתת להם. לא היה מה לתת.
והם בחרו לעשות אומנות. וזאת בחירה מדהימה, הלהקה הכי מצליחה בעולם, שאומרת, אנחנו לא נהנים מההופעות. לא צורכים לנו רעש. ואנחנו לא שומעים את עצמנו, ואנחנו רוצים לעשות אומנות. אנחנו עכשיו, ובאמת העבודה הגדולה של הביטלס, התחילה כבר, לא רק, אומנם בזמן, אבל אחרי שהביטלס הפסיקו להופיע, שהם עשו את ריבולבר, זה היה כבר במקביל הזה, כן. בעצם לבריין אפסטיין כבר לא היה מה לתת להם. וזאת אחת הסיבות שהוא... כן, ואז נשאר ג'ורג' מרטין שנתן להם את הכל. שנתן להם את הכל, כן. עכשיו, כשמגיע רגע כזה בהרכב, ועזוב את הביטלס, מגיע בן אדם השלישי שעד היום לא כתב כלום, כן. ובא לסולן שכותב את רוב הדברים, יש הרבה אי-נוחות באותם רגעים. האם אני מכניס אותו, זה משנה לנו את כל הצבע של ההרכב. שמעתי סטינג אומר על אלבום השלישי שלו, הוא אומר, אני רציתי שהשירים שלי יהיו, זה מה שהחזיק את הפוליס. זה שהם רצו גם, סבבה, אבל השירים שלי, זה מה שעשה את פוליס, ולכן התעקשתי. ויצא גם שם מתחים וקנאה, ולמה השיר שלי לא נכנס, ולמה לא מתייחסים. איך אתה בכל זאת מנתב את האגואים האלה, ואת הרצון של אנשים לאספירציות, איך אתה בכל זאת, מה צריך להיות בך בתור מנהל, בתור מפיק, בשביל... קודם כל, באמת, איפה ילד יש עוד קולות חוץ מהקול שלי, והקול שלי הוא הקול המרכזי. זאת אומרת, אני כן פותח, אבל אני גם נותן לזה פריים. אני הקול המרכזי. אוקיי? זה אחד. 2, אני מאמין ששירים זה ישויות אורגניות עם אנרגיה משלהם. כשהשיר הוא טוב, אסף סרק בא עם מסיבת התה של עליזה. זה שיר כל כך טוב, שהוא בעצמו כבר פותח את הדלת, ואין לך בכלל מה... אין בכלל... רק אידיוט יתווכח על זה. כן. אני מבין אותך. זאת אומרת, כשאתה אומר שהריסון הגיע עם Here Comes the Sun, בדיוק. בבקשה, something, ויש את הסיפור הידוע על סינטרה, שהוא פגש אותם ואמר להם, השיר הכי גדול שלכם... לנון מקארטני. זה something, ומקארטני, אבל בסדר. תגיד לי רגע, יוצא האלבום השני, ויש קריירה, אתה כבר בתוך העניין. כן. מתי מגיע, יש איזשהו רגע, אני ראיתי, יש איזה סרט דוקומנטרי על רדיואד, אחרי שהם עשו את אוק קומפיוטר, שנקרא It's easy to meet people, משהו כזה. Meeting people is easy. כן. והוא אומר להם, באיזה שלב, באחת החזרות, תום יורק אומר להם, אנחנו יותר מדי מקשיבים למה שאומרים עלינו. והוא מתחיל לחשוש מזה, אומרים שאנחנו טובים, אנחנו יותר מדי, אנחנו צריכים, הוא רוצה להזיז, לנוע קדימה. ובאמת אחרי אוק הקומפיוטר הם הלכו קצת יותר לאלקטרוני. מתי אתה הרגשת שאתה צריך לקפץ, לא יודע מה רצית, אבל לקפץ, לעבור שלב, לא יודע אם להתקדם, אבל... אני אגיד לך, זוכר את הרגע הזה בדיוק. זה ממש רגע... יש רגע. הקטע הכי נורא בלהקה זה להשמיע את השירים לחברים. גם לא היה סמארטפונים שאתה יכול להקליט ולשלוח להם. רגע, הקטע הכי נורא בלהקה... זה להשמיע לחברים שלך את השיר החדש שאתה כתב. אתה אומר, אסף... בוא, אני רוצה שתשמעו שיר חדש שכתבתי. ואותו רגע מה עובר לך בראש? רוצה לקבור את עצמי. באמת? אפילו שמדובר בחברים שלך שאתה איתם כבר? זה... גדול. עכשיו, לא יודע אם בכל להקה זה ככה, אבל אצלנו, ואז, ב-99, השמעתי לחברים שלי את השיר שלי, בואי ניפרד. בואי ניפרד, נעשה את זה יפה, וכמה שפחות כואב, זה קצת קשה. ולא הייתי צריך אפילו, הם לא היו צריכים להגיד כלום, הפרצופים שהם עשו לי, כאילו, מה זה קיץ' וזה, אמרתי... כן, דיברו על זה שאתה פתאום הולך למחוזות... אז הבנתי, ותודה להם על זה, שאני צריך לעשות את הדבר הזה כחמי, בעצמי. בדיוק. לא להכניס את זה לאיפה הילד, כי זה צבעים... וזה נכון, הם צדקו דרך אגב. הם צדקו, נכון. הם צדקו, הם עשו היטיב עם השיר חסד. כאילו, היינו צריכים לעשות מזה...
כבר איפה הילד זה דבר שיש בו מוצקות מסוימת, של סטייל, זה ברור, וכאן הם עשו לי את הפרצוף, והבנתי. הפרצוף הזה הוא לא אמר לך, אוי, זה שיר הזה נורא, אני אגנוז אותו, אלא אני צריך לעשות אותו, אבל לא איתם. בדיוק. במקום אחר. ממש ככה. עכשיו, כשאנשים יוצאים לקריירות, יאלי סובול עושה את זה הרבה, וגם ארקדי, אני לא יודע מה היה קורה אם בשנות ה-60, נניח, הריסון היה מוציא אלבום פתאום במסגרת הביט. אני חושב שזה, לי אני זוכר שהגיעו כנפיים, ווינגס, ואומרתי, מה, הם עושים לבד דברים? זה לא הגיוני, זאת אומרת שהביטלס כבר לא קיימים, אני זוכר זה כבר, הנה, ווינגס, כבר אין... התחושה הזאת של קריירת סולו שלך, במקביל לאיפה הילד, תרמה, לדעתך, לכל ההרכב הזה כשחזרת בחזרה? חד משמעית. חד משמעית. זאת אומרת, לא הייתי יכול לעשות שוב את איפה הילד. אם לא היית רוצה לזה. אם לא הייתי, כי למה? להרפתקה הזאת. כי זה המקום שבו אני יכול לעשות כל מיני ניסיונות, הסולו שלי. לחפש סטיילים שהם קצת אחרים, קצת להשתגע. כי אתה כן מחויב, ואתה מרגיש שאתה איתם, יש מחויבות למכלול. יש לזה גם צבע משלו, שאתה לא... למה להרוס? אם איפה הילד, דוגמה, פתאום נתחיל להכניס מחשב להופעות שלנו. זה לא יהיה יפה. אני יודע כי גם ניסינו. סבבה, זאת אומרת, זה לא יהיה יפה. אתה צריך להכיר ביופי ובצבע של הדברים, ואת החמי לבד, זה יכול להיות חמי לבד עם גיטרה אקוסטית, יש לי כזה 4-5 הופעות כאלה בחודש. כן, אתה מאלה, צריך להזכיר את זה, אתה אחד, אני לא יודע אם הבודדים, כי אתה באמת הופיע בכל מקום. אתה עם גיטרה ועוד אחד, גיטרה ועוד שניים, להקה, אתה פשוט אוהב, וגם כשאתה פותח את הפה, מבחינתי לפחות, אל תיקח את זה אישי, אני חושב שאתה סולן רוק הכי משמעותי מבחינתי, כי אתה... למה לא לקחת את זה אישית? תמשיך. סתם, אני צוחק. כי יש... אני ראיתי אותך מופיע גם באיזה בר, גם באיזה מקום שהזמינו אותך באיזה בית, וגם בהופעה, ואתה נותן הכל, אתה פותח את הפה, אתה שואג. וקודם כל צריך להיות מאוד מאוד חסר בושה. שאתה לא מסתכלים עליי עכשיו, אני צריך... לא, אתה נותן... מה זאת התכונה הזאת שאני בהרבה מקרים באופן אישי קצת, נגיד, מקנה בה, גם אם אין את הכישרון, היכולת הזאת לחשוף ככה את עצמך מול קהל, ואחרי זה לחזור להיות חמי, אחרי שנגמר את ההופעה, אבל שם כשאתה מופיע, הרי אתה בסוג של זון, ואתה לא מתבייש מכלום, ואתה פותח את הפה, ואתה שר להם את השירים, והם שרים איתך, ואני תמיד אומר, ווי, כולם מסתכל. צריך להיות תכונה שבנם של חסר בושה? שאין לי אותה בכלל בחיים. באזרחות, נקרא לזה ככה. אתה מכיר אותי כבר עשרות שנים, אתה יודע שאני בן אדם מאוד ביישן, ופרטי באיזשהו מקום, ועל הבמה. אני זוכר שאמרתי, דרור קרן, שהוא שחקן תיאטרון, ענק. אז גם איתו, בדור שלנו גדלנו יחד, ואני זוכר שהוא סיפר לנו פעם, שהיינו ילדים יותר, שאנשים רואים אותו בחור, אומרים, תעשה צחוקים כמו שאתה עושה. אז הוא אומר להם, אבל אני לא על הבמה. אני עכשיו פה, לא, בחיית בואנה, אתה מצחיק, תעשה לי פה איזה בדיחה. והוא אומר, ואני זוכר שהוא ועוד אנשים אחרים, על הקונטרסט הזה, איך שאנשים רואים את חמי רודנר על הבמה, בואו תשמעו, ופתאום בחיים חמי הוא צנוע, וזה לא מסתדר, וצריך להבין שכשבן אדם עולה על במה, כל במה, תיאטרון, לא משנה מה, הוא בזון שלו, הוא בעולם נפרד, הוא בתוך בורה. הבמה היא עולם נפרד, והיא עולם של קסם. שבו לא חלים עלינו חוקי המשיכה, כל הפיזיקה היא נעצרת על סף הבמה. אחד אלוהים מביט מלמעלה, אחד שטן מסתובב לו למטה. אחד אלוהים שמענו עכשיו, מבחינתי, זה שיר שאני שם אותו, אני מודה שאני משדר אותו, אבל אני משדר הרבה איפה הילד, אבל כשאני שם את זה, משהו אצלי נדרך. יש לי כאלה שירים כמו מחכים למשיח של שלום,
זה שיר שגורם לי להידרך, כי יש בו טקסט שאני לא יכול לא לחשוב עליו כל דקה, כמו כל החבר'ה של מוניקה סקס. וזה תמיד הצחיק אותי מתוך כאב שאנשים שרים את השורה הזאת, והשאלה אני אומר, באותו רגע הם חושבים על מה הם שרים, ואחד אלוהים הוא אותו דבר, כי זה טקסט קשה, פוגע בך בדיוק, ובתקופה הזאת הוא חוזר, הוא תמיד בעצם היה רלוונטי. זה שיר, אתה מתייחס אליו כאל משהו אחר? אתה יודע, אתה מבין? אחד אלוהים הוא השיר הכי חשוב בחיים שלי, ואני אגיד לך למה. באמת. אחד אלוהים זה השיר הראשון שכתבתי והלחנתי, וחשבתי שהוא טוב. הוא נכתב עוד? הוא נכתב בשנת 90. ואני לא אפרט את הנסיבות, כי יש ילדים, אבל לא מה שקוראים לגמרי בתודעה צלולה. והוא בא אליי כמו חזון. ממש ככה. אולי בגלל זה נהיה... חשבת לרכך את הטקסט אחר כך? ואז באמת, זה אחד הדברים שאתה מדברים על מה זה עץ הדעת ומה לא. אני לא יודע אם אחרי שהייתי עושה אלבום, הייתי כותב כזה דבר. אני עדיין חושב שזה שיר, שגם אם הייתי כותב רק את השיר הזה, אז היה לי איזשהו מקום. הייתה לך שריטה פה, היית שורת את ה... אני כן... מה קרה לחברי הלהקה כשהבאת את השיר הזה? תראה, זה היה באמת הרגע שאנחנו כמה ניסינו לכתוב, והרגשנו קצת קרוב, קצת פחות קרוב, קצת זה, ופתאום שזה הגיע, וביצעתי להם את זה עם בס, כזה דאון, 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 עד אלוהים, רק עם בס, והם הזיזו את הראש. וזה גם בהופעות הראשונות שלנו, עוד לפני שיצאנו לנו אלבום, זה היה שיר שהקהל היה נענה לו. פתאום אנשים התחילו לזוז. וזה השיר הראשון שהקלטנו ושיצא לאור. יצא לפני האלבום הראשון, יצא באוסף נאנה, שנת 91. וואלה. הוא היה חלוץ לפני המחנה ועד היום. זה שיר שפותח את ההופעות של איפה הילד. תמיד. ככה כבר כמעט 35 שנה. טוב, הייתי בהופעה. ואני חושב שזה שיר שיש בו זעם. כן. ויש בו גם הומור. כן, יש בו גם הומור. ויש בו כאב. ועכשיו, הקול שלך גם, ועכשיו הם פתאום שואלים איך קרה אתה כל כך מתאים, זה כל כך מתאים, הקול הזה שלך, השואג, כשאתה פותח תמיד את הפה שלך ואתה שר את השורה הזאת. כן, זה שיר שגם זה סוג השירים, אני לא חושב שהשירים של איפה הילד, השירים אחרים הם פחות טובים, אבל זה מסוג השירים שאני, גם באולפן, ברדיו, כשאני שם אותו, אני בוהה באיזושהי נקודה, ואני חושב עליו, ואני פתאום צריך להגיד, אוקיי, בואו, שיר הבא עכשיו, אבל זה שיר שגורם לי להשעיה מסוימת במחשבה. אתה מקבל עליו תגובות אחרות? אנשים, קודם כל, לא מפסיקים... כי יש לך שירים פוליטיים נוספים. לא מפסיקים להגיד לי עד כמה שהשיר הזה הוא רלוונטי לימינו. תמיד. רלוונטי תמיד. אבל באמת, בצער אני אומר שאני ראיתי דברים לפני 35 שנה שהם מתפוצצים, התפוצצו לנו בפנים כל הזמן. וזה שיר, אני מעז להגיד שזה שיר משמעותי במוזיקה הישראלית. אתה יכול להעיז, זה נכון. אתה יכול בהחלט להעיז. אתה צודק, אין לי מה להגיד לך על זה. אני רוצה לקחת אותך למקום של הדור הצעיר יותר. אתה מסתכל על הדור הצעיר, אתה מקשיב, חשוב לך להישאר מעודכן? ממש לא. לא. אתה לא כאילו אומר לעצמך, אני חייב כאילו לחדש, בוא נשמע את הצעירים, אולי תבוא איזו השראה. כמו שאמרתי, אני מאמין אני אומר את זה מתוך אמון במוזיקה. זאת אומרת, אני יודע שמשהו שהוא טוב, הוא כבר יגיע אליי, ומגיעים אליי מלא דברים טובים, גם ישראלים. יש פה,
תשמע, עושים פה מוזיקה פנטסטית, כל כך מרובת סגנונות והשראה, ואני, למשל עכשיו אני הייתי באולפן עם איזה חבר'ה מהצפון שקוראים להם שזמת, וסתם כאילו עשיתי פרי סטייל איתם, פתאום כתבנו ביחד וזה, אבל בכלל יש לי חוק שאסור להתאמץ. כאילו, מה שבא, טוב, מה שלא... לא, כן, השריר צריך להיות מתוח, אבל לא מתוח מדי. זאת אומרת, תהיה טייט, אל תתנשף. ומי שמנסה כל הזמן להיות מעודכן, וזה, זה מאמץ. אתה יושב 12 שעות באולפן, לא יצא כלום. לא, אין אצלי דבר. אני הולך לאולפן, דני, רק כשאני יודע שיש לי מה להגיד. וגם בגלל זה אני ממעט לכתוב היום. זאת אומרת, אתה לא הולך לאולפן כיום עבודה. לא, האולפן זה, אם אתה רוצה את מה זה יום העבודה שלי, אני יכול לספר לך, רוב העבודה שלי זה בדיוק כמו של כולם, זה להתכתב בוואטסאפ כל היום. זה בעצם רוב מה שאנחנו עושים, נכון? ולארגן לעצמי את האולפן, זה מקום שאני מגיע אליו, קודם כל אני כבר הרבה פחות אוהב להיות באולפן מאשר פעם. אתה יותר אוהב, את הבמה, אתה אוהב יותר. אני אתן לי במה. אני מופיע היום, עכשיו אני יודע שאם יש לי חודש שאני מופיע בו פחות, אני מתחיל להיות מעצבן לכל הסובבים אותי. עכשיו תגיד, וואו. אבל אין לך, אתה זוכר את אריק איינשטיין שגילה את בודגו, וגילה את שם טוב לוי, ושלום, את שלום ואת מיקי גבריאלוב, אין לך את העניין הזה של למצוא את הצעיר הבא? וואי, ממש לא, אני אגיד לך למה, בגלל זה פשוט, כן הייתי בפאזה הזאת בתחילת שנות ה-2000, והגעתי כאילו, בשביל לדעת את עצמי כמו שצריך, שזה דברים שלא כדאי לך להתעסק בהם. כי הפקתי כמה הפקות, חלקן מאוד מאוד הצליחו, אבל תמיד שמתי לב שדווקא במקום של כמפיק או והייתי, תשמע, בשנות ה-90 יש לי יד וחלק באלבומים ובאומנים שהוחתמו בחברת תקליטים, ואני מאוד מאוד גאה בזה. ואחרי זה הבנתי שאני מאוד מאוד אוהב להופיע ולהשתכשך עם הרבה אנשים, זאת אומרת, כאילו, ומזמינים אותי הרבה אנשים צעירים שאני אתארח אצלם, להקליט, להופיע, זה בגלל שהם גילו אותי, זאת אומרת, בגלל שהם מכבדים אותי ואת מה שאני מייצג בה. ואני פשוט, מה שאני עושה במה הזאת, יש לי קורס שאני מלמד בו, את התורה שלי. יש לך, אתה קורס? יש לי קורס בלימודי החוץ של רימון, כבר... שאתה מלמד הלחנה? מלמד כתיבה, הלחנה וביצוע, ושם אני פשוט שוטח את תורתי. מה מגיע קודם אצלך, בדרך כלל? טקסט? לחן. לחן? כן. הלחן הוא ואם אני פותח את המגירות אצלך בבית עכשיו, יש לחנים אני מאוד מאוד ממעט לכתוב. כן, אתה לא נפתח אצלך מגירות, אתה... ממש, תשמע, אני לא כותב אובססיבי, אני מודה. זאת אומרת, אין לי את הקטע של... אני תמיד שואל את עצמי, האם יש לי משהו להגיד. זאת אומרת, זה לא אינסטינקט שאתה פתאום לקחת את הגיטרה, ניגנת, וואלה, בוא נכתוב רגע. לא, זה רק אם אני אוהב לנגן מאוד, אבל אני אוהב לנגן מאוד את השירים, להוציא שירים של אנשים אחרים. אני שומע, אני זוכר בפייסבוק, העלית הרבה פעמים צילומים שלך מנגן שירים של אחרים. שאני מנסה בעצם לפענח את הסוד של שירים שאני אוהב. אז זה אני מאוד אוהב, אחרי גם שתי הבנות שלי התחילו קצת רוצות לשיר וזה, אז אני יושב ומנגן, שרה אוהבת אלון נדר, נגן לאלון נדר, נעמי אוהבת ביטלס, נגן לביטלס. ואתה מסתכל על הבנות האלה ואתה אומר, לא התחום הזה או שעדיף? אני אומר שיעשו מה שטוב להם. ככה ההורים שלי היו איתי וככה אני איתם. אני רוצה לדבר איתך אחרי מרגע, אני אתן לך דוגמה,
רדיואד בשנות ה-90 הוציאו 3 אלבומים. נכון. פבלו אני, The Bands ואוקיי קומפיוטר, רוק אנד רול מכל הכיוונים לפנים, עם חדשנות, עם כל מה שאנחנו רוצים. ואז הגיעו שנות ה-2000, ובעיקר סטורם יורק וג'וני גרינום רצו לגוון קצת, והלכו יותר לתחום של האלקטרוני. ואד אובריין, הגיטריסט השני, קראתי תורן שהוא אמר שהוא קצת נפעל מזה, כי הוא אמר, אופה, איפה אני נכנס פה לתמונה? והוא אמר, אני אמציא את עצמי בכיוון הזה, והוא התחיל להוציא מהגיטרות סאונדים, לא בהכרח אקורדים, אלא יותר סאונדים. הגיוון הזה, באיפה הילד, הרגשת אותו מגיע, כי דיברנו מקודם על זה שהכנסתם מחשב ניסינו וזה לא צלח. כמו שאף קלידן גם לא הצליח להשתלב בזה. זאת אומרת, כן, נכון. זאת אומרת, מבחינתך העניין של הגיוון מגיע מאיפה? בסונג רייטינג. אני חושב שאם יש משהו בין הדברים שאני מעריך אצל איפה הילד, אחלה להקה דרך אגב. כן. יכולים להצליח מאוד דרך אגב. אז יש בסונג רייטינג לנו הרבה מאוד השפעות והרבה מאוד גיוון. זאת אומרת, בהתחלה אמרו סיאטל, נכון? אבל יש בזה גם, אבל זה ממש, כי אתה שומע את נפלת חזק, שזה שיר כזה בשש מיניות רומנטי, ואת העצב שלה, ופתאום הספסרי כנפיים, אינך שומע, ופסיכדליה, שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, אנחנו מאוד מאוד אוהבים גם את הפוסט-פאנק, ושומעים אצלנו את הקלאש ואת טוקינג הדס. זאת אומרת, אתה אומר, הגיוון הוא לא בהוספת הכלים, או ללכת לכיוונים אלקטרוניים, אלא בסונג רייטינג. ואחד הדברים שאני חושב שקרה לאיפה ילד בגלגול שלנו מאז 2009, מאז שהתאחדנו, זה שסוף סוף למדנו לנגן את השירים שכתבנו כמו שצריך. כי, תשמע, דני, אנחנו במקרה הטוב אז עשינו את העבודה. מה נכנס פה? אמריקה קרובה. זה השיר הראשון מהאלבום הראשון, נכון? כן. זה למשל, זה מאוד בהשראת הקלאש. ואני חושב שרק שקצת התבגרנו ב-15 שנה האחרונות, אתם פתאום מנגנים את אמריקה קרובה כמו שצריך. לא, אז פתאום גם הזווית הסגנונית, זה שלמשל העצב שלה, זה שיר שהוא מאוד ביטלסי. זה שלמשל אמריקה קרובה הוא שיר מאוד קלאשי, זה שהביאו את הסתיו הוא שיר מאוד אריק איינשטייני, אני לא יודע מה. וזה עדיין יישאר שתי גיטרות, בס, תופים. נכון. תשמע, אני באמת, איפה הילד, הרוק אנד רול בישראל הוא תופעה שבבחינתי תופעה נדירה. פלא, זה נס. פלא, אני לא מבין איך בכלל זה קורה במקום כמו שלנו. בתקופות של היום, כשהמון סגנונות חדשים שמתרחקים מהרוק אנד רול, אתה עדיין מרגיש את המקום שלך ואתה אומר, זה בסדר, אף אחד לא חונק אותי עם סגנונות אחרים, לא... לא, ממש לא. באיזשהו מקום, בהפוך על הפוך, הרוק אנד רול הפך להיות באמת אנדרגראונד. וזה המקום שהוא צריך להיות פה. ועכשיו, שתבין, שהיום בהופעות של איפה הילד, חצי מהקהל זה ילדים בני 16-17. חצי מהקהל, שמעו את זה אצל ההורים. או שמעו אצל ההורים, ופתאום הגיע להם מזה, ובגלל שזה לא במיינסטרים, הם נוצרים בזה, וזה יקר לליבם, והם קונים כרטיס והולכים להופעה, אתה לא מבין איזו תופעה. אנחנו קוראים להם הנכדים, אוקיי? זה כל כך יפה, כי הם באמת מגלים את המוזיקה הזאת, לא בזכות כמו שאז, היינו כל שבוע על השער של מעריב לנוער וראש אחד, וכאילו אנחנו היינו התשובה הישראלית לדור ה-MTV, או כל הבולשיט הזה, אלא בזכות המוזיקה. הם אפילו לא, בהתחלה לא יודעים איך אנחנו נראים אפילו. כן, כן. והמוזיקה היא מדברת, וזה, אפרופו נשל הנחש, וזו תופעה של התחדשות. תופעה באמת זה קסם, שפתאום ילדים והרבה. להיט בטיקטוק אין לך.
מה? לא, ואני לא עושה טיקטוק, אני לא... לא, בדרך כלל זה בא בלי בלי לא, כוונה. נפלת חזק, אולי בטיקטוק. לגמרי. כי זה יכול לקחת שיר שלך בלי שתדע, ופתאום זה הופך, ואתה אומר, מאיפה זה הגיע הדבר הזה? נפלת חזק הוא טרנד רציני מאוד בטיקטוק. אתה לא ברשתות החברתיות כמעט בכלל. אני משתדל כמה שפחות שאלוהים יעזור לי. כי זה הרבה רעל. זה הרבה רעל שלא מתאים זה פשוט לא בריא. לא בריא. וזה לא עושה כל כך שום דבר טוב בעיקר. לא, לאנשים כמוך באמת, עם מוח כזה שלך של יוצר, עדיף שתישאר שם. לא, אני ער למה שמתרחש. ברור, אבל אני מנסה להיות חכם ולמנן. דיברנו על חומרים מלפני 30 שנה פלוס, 30 שנה, 32 שנה. אתה בסדר, אני צריך להגיד לך את המספר הזה עוד פעם, שאתה מודע לעניין. You're old. יש משהו חדש על הפרק? אנחנו הולכים להוציא ממש בקרוב שיר מאוד מאוד מיוחד. פנתה אליי משפחה שהבן שלהם אור בלומוביץ' נהרג בעזה. ובגלל שהם גדלו על המוזיקה שלנו, הם גילו, אחרי שהוא נהרג, כי הוא היה קצת חשאי כזה, הם גילו שהוא נורא אהב איפה הילד. אז הם פנו אליי ורצו שנעשה משהו. ובגלל שהם אנשים כל כך אציליים ויפים, כמובן שנעניתי ושברתי את הראש מה אפשר לעשות. אתה מרגיש נורא קטן ברגעים האלה מול ואז ביקשתי מהם דברים שהוא כתב, הסתבר שהוא כתב יומן. והם שלחו לי קטעים מהיומן שלו, ומתוך הקטעים האלה אני ליקטתי פסקאות ומשפטים והפכתי אותם לשיר. והשיר נקרא אחרי המלחמה. בפזמון, אני רק אגיד לך את הפזמון. הרגע הזה שאתה מתכנן, להתאמן, לאכול בריא, להיכנס ברבק של עצמי, בתכלס, מה מבטיח לך שתחזור. זה אור בלומוביץ' כתב, ואני הלחנתי את זה, ואיפה הילד הקלטנו את זה באולפן, וזה הולך לצאת בקרוב. חמי רודנר, תודה רבה. תודה רבה שערכת אותי. ורוצים להגיד שהפודקאסט הזה מוקדש לגיבורי וגיבורות חרבות ברזל, ולזכרו של אהוב ליבנו, לוחם מגלן, אלון קליימן, זכרו לברכה. תודה.